לא מכירים את הפורום. מכירים את הפורום, לא מדברים. רגע, בואו יש לו, נראה מה יש לנתנאל להגיד על זה. אוקיי. חבר מניסים להמרות בבדיבר, כל אני כותב פוסט, אני יכולה השליחות. אני יודע היום קצת רחוק, הסיבת לכם, השלחה מקומית. מנהל הירקון. יש לכם בירקון, שלום בירקון. מי שלא כותב פוסט במשך חודשיים. אז תעשו את זה. שתף. רגע, בוא נשמע על המטרות שלכם. רגע, היה לנו איזה בשטח, נכון? כן, אני ללמוד, אני לומד המון המון מאחור. סמנו קדימה, הבא של הליפטה ושל הפורמץ. מה איתך? תמיר, אני לא שלום שתף. אני משלוש, אף שאתי תפקיד. שידפת? לא, יש לי תמירים כאילו, אני מדברת עם בעונה מאחור. אני חושב שזו עשייה מאוד חיובית, בעיקר לקהל הצעיר. אין לו הרבה מיטאפים במסגרות אחרות. ותודה לך שהקמת את הפרוגרם נהדר הזאת, תודה. תודה רבה אליאור. האמת היא, אני יכול להגיד משהו לך, לשתף משהו שלקחתי מתוך הקבוצה הזאת. קודם כל, יש לי פזם השבוע כל שבוע, וכל שבוע משתדלים, כאילו החבר'ה פה לא כזה... כן, אבל לקחתי איזשהו אבד לעצמי, כל מה שבת לפני חבר'ה שלום, טיפ אחד, שניים שכתבו מהאנשים הגיבו, קודם שיש לי מחברת, אדם שלי שבא, אני מסתכל לעצמי... כל ערב אתה נכנס לפורום? כל ערב נכנס לפורום. אבל תורה, פעם בשבוע. נכנס יותר מי, אבל כל ערב נכנס באופן מודע כדי לשבת בצורה לשבת... כמחור, שמע. בואי מה יש לבידו להגיד על זה. שלום, כולם, אני דודה, כל מוצא סיבת הלמידה כרגע, הייתי לא רוצה להיות כמובן, אבל לזמנתם אשתי חצי שבת, בגלל שאני לא אתן לה ועשתה לא מוצלחת, שאשתי חצי לא מוצלחת, ועכשיו אנחנו רוצים אחרי הצפי, אני לא אשכה לספרים. פידר נכנס לעסקה עם צועה מובטחת, נתנה נשאירות בשבת. תודה חבר'ה. תודה. תודה רבה. כן. כמו שאתם יודעים, אנחנו פורום רציני, אבל גם שומרים על הומור. אז דבר ראשון, מי אני? כבר טחנתי לכם בסרטון מקודם. כבר יודעים, אני עובד בניו יורק, מנהל טכנולוגי בשתי חברות, בלונג איילנד, ובזמני הפנוי אני מתעסק איתכם, ובמולטי פמילי. אוקיי, אז כהרגלנו, כבר פעם שנייה זה נהיה הרגלנו, נראה מה קרה בפורום. דבר ראשון פה, היינו ב-400 במיטאפ הקודם, 1,300 איש סיימו קורסים בנדלנפדיה, מי שלא יודע מה זה נדלנפדיה, תלחצו על יוניטס, יחידות, סיימו קורסים, זה בחינם, וזה מוכר בהרווארד, בייל, בכל אוניברסיטאות הגדולות. זה מומלץ. חברים חדשים. זכותך אני אעשה פה. לא יכול ללמד את כולנו. אוקיי, נדלנל, שמעתם אותו? זה האלגוריתם שמעיף אנשים, מי שלא משתף, יש לנו פה כבר אחד על הכוונת, לא, זה ממש משתף. הוא מקשיב להכל, יודע הכל. בואו נראה את כוכבי הפורום שלנו. עידון נוימן, כמובן. אדום. נביא מאחורי מילם. אדום. אדום אתה רוצה? אדום. פיק פילר, מתאים להתרגשות שלך. לעשות את זה כניסה כמו ה... כן, אני רוצה את התיק שלי, תתקדם. יש. אלברט חדד. בנשיקה, בנשיקה. אם אתה אלברט חדד, בחל כפיים, כאילו מה... מה, כבוד! ולדידים 12 פוסטים החודש, לידור, יריד פז, חבר מניו יורק, סוף סוף יש לי מישהו שם גם, עידן שקדי, פה בפורק. הר צבע, אריה שחורי ושלא בא הפסיד. אריה שחורי בעסקה בארצות הברית, נחל לו בהצלחה. לשמור, ברור, בטח. אם הוא שומר את חוקי נדלנל, הוא שומר. זה צוע מובטחת.
גם הוא קנה כרטיס. יובל ברטל, פה, לא? פסיד, נרווחתי אותיק. יוני כיסוס לא הגיע, אילן גילת. אילן גילת פה. הנה הוא. גם לא הגיע. לא, לא הגיע? איך על השיטה בית? טוב, אז זה אלה שכתבו הכי הרבה פוסטים ותגובות. תראו שאלבר זה היה מקום שני ולא קיבל תיק, ועוד מעט נראה מה מסתתר שם. וואה, וואה. טוב, זה הפוסטים שהיו הכי פעילים, ערים מרכזיות, מי שזה. זה הפוסט הכירות שלנו, יריב פז, עידן שקדי, אלברט חדד, שמופיע בשתי המקומות, זכית גם תיק, גם חולצה, וגם שוקו ולחמניה. יאה. תחתונים לאחנת? הוא תקליט. אני לא רגע. אוקיי, אז זה השבוע שלנו, תראו את הפרסום אתם מקבלים. עידן שקדי שהיה עכשיו, עומרי, המיטאפ שלנו, דרור עולה שבוע אחרי זה. נדיה לא הגיע, נכון? עודקים איתה עדיין, היה אייל. והנדלנפדיה, סיפרנו לכם עליה. עכשיו התחלנו משהו חדש. כמו שאתם יודעים, אני אמרתי לכם שאני משלב טכנולוגיה ונדלן בשביל לעזור לכם. כל מי שפה באמת יכול לתרום, היה יזם השבוע, יש לו ידע, יש לו ערך, אבל לא יודע איך לבוא ולשווק קורס איכותי לחבר'ה שלנו, זה דוגמה של שיעורים של המיטאפ הקודם. מי שלא יכל לבוא, יכול לבוא במחיר של כרטיס, לבוא ולקבל את, לצפות בכל ההרצאות שהיו פה. המטרה שלי זה לבוא ולעזור לכם. דבר ראשון, כל מי שיש לו קורס כרגע יכול לתת גרסת אונליין, הוא מתחייב ללפחות 20% פחות מהמחיר של הקורס הרגיל. קורס פרונטלי, עולה כיתה, עולה שיווק, עולה פרסום, עולה טכנולוגיה, עולה זמן. אוקיי, כל זה אנחנו חוסכים לכם. אנחנו דואגים לכל הדברים האלה. כמו שאתם יודעים, יש לנו את הקהילה, אין סיבה שלא נרוויח ממנה. נכון? כן? לא? אוקיי, טוב מאוד. אז כל מי שבא, דיברנו מקודם, רוצה להעביר קורס וכולי, אנחנו דואגים לטכנולוגיה שאף אחד לא יכול לבוא ולהעתיק וכולי, אני איש טכנולוגיה. אני חוסך לכם את כל הכאב ראש. אז זה אתם מוזמנים לפנות אלינו, להעביר את הקורסים שלכם דרכנו. זה הנדלנפדיה שבפורום, זה היחידות הכי נקראות. אוקיי, עכשיו שירות חדש, אני רוצה לשמוע את הדעה שלכם עליו. אוקיי, אנחנו כבר, מה קרה בקהילה שעברנו את ה-2000 איש? מישהו יכול להגיד לי? מה קרה? אבל מה קרה שעברנו את הלוואי? בדיוק. הפכנו לאחוז שלוקי קהילה. נכון, זה מה שבאתי להגיד. אז בקיצור, אין שום סיבה שלדוגמה אנחנו רוצים עכשיו לקבל אינספקשן בג'קסונוויל, שלא נבוא ונקבל מחיר מיוחד. אנחנו רוצים לקבל עכשיו מבין אפרטי, למשל, 20 חבר'ה ביחד שמתחייבים מראש לייעוץ מס, אין סיבה שמחיר של אחד, ואם אנחנו באים כקבוצה של 20, אנחנו רוצים לסגור ליוני בניין, אוקיי? סתם אני אומר, ייעוץ עולה, ליווי עולה $5,000. אני עכשיו מביא לך, אנחנו מביאים לך עכשיו 20 איש שמתחייבים להיכנס לך לסגור לך את הבניין. אתה לא משווק, אתה לא עושה טלפונים, אתה לא מבזבז את הזמן שלך, אתה עושה 4,000, כל אחד מרוויח 1,000, הולך? הולך. אוקיי, עריכת דין, לא יודע כמה לוקחים מזה. באים לך עכשיו 20 איש במכה, עושה הנחה? עושה הנחה. אז זה מה שאני מדבר. אוקיי. אז זה יתרון של קבוצה. חיכיתי שנעבור את ה-2000, לפני זה היה כזה חלש. עכשיו זה הזמן. אז, כמו שאתם רואים, 2,000 members. עכשיו, מה שיפה בקבוצה שלנו, זה הרבה בזכות נדלנט. מתוך 2,000 איש, 1,916 איש פעילים. אין דברים כאלה. אוקיי, מי שלא פעיל אף פשוט, אבל זה המצב.
קצת מדיניות הפחדה עם מה לעשות. וזה התחומים שאני רואה שאנחנו יכולים לקבל כוח של קבוצה. פתיחת חשבון בנק בארצות הברית, $700, $1,000, זה. רוצים גורם אחד, ודרך אגב, גם הגורמים שרוצים לבוא ולעבוד עם הפורום, ופותחים חשבון בנק, ואני מביא את הטכנולוגיה לגייס את הקבוצה. 20 חבר'ה שרוצים עכשיו לפתוח חשבון בנק, אין סיבה שכל אחד ישלם מחיר פרטני, נכון? של $700-$800. למה לא 500 אם אנחנו מביאים 20 איש במכה שמתחייבים מראש שהם פותחים חברה, פותחים חשבון, פתיחת חברה. שירות ניתוח עסקה, יש חבר'ה שיודעים באזורים מסוימים, נורף קרוליינה, ג'קסונוויל, שיקגו, נותנים שירות ניתוח עסקה, לא יודע, עולה $500. אם אנחנו עכשיו מביאים להם כמות של אנשים, תעשו $400, נכון? הנחות, מה שאמרתי לי קודם, הנחות לקורסים פרונטליים, גם כן. הולכים לרפי מזרחי, לרוברט שיימן וכולי. עכשיו מגייסים קבוצה של 50 חבר'ה שבאים לקורס, אין שום סיבה שלא נקבל הנחה וכוח הקבוצה, נכון? שירותי מימון, איתו עוסק במימון, אתה עושה הנחה לקבוצה? מימון זה לא יהיה הנחה, ומיסוי ישראלי כן. מיסוי ישראלי, הנה, קיבלת הנחה. עכשיו פחות ספק מורשה של הפורום. זה שלי, כן. בניית אתרי אינטרנט. אוקיי, אני מכיר גורם בניו יורק שהוא בונה אתרי אינטרנט עם MLS וליסטינג והכל. והוא הסכים לתת הנחה יפה לקבוצה, דבר ראשון הנחה לפורום,